Good morning. The Primark Parliament Productions are proud to present Tzvika Hadar, The Jubilee. For those who don't understand English, Yovel. בוקר טוב, צבי, כאן בדירתנו הנצחית. אנחנו נבלה היום יום כיף לכבוד יום הולדתך. אבל דורון חם לי ואורנה לא עונה לי. איפה אנחנו בכלל? מיקי, אנחנו במזרח ירושלים. מה שאיתך, לא בסדר. נוכל קריאת המלך במסעדת מחנה יהודה. הילד כאן יחודך לך סלט נהדר, זה סיזר סלט, אבל תגיד, ביקשתי בלי רוטף טפש. איך אגב יש פה פולנטה נהדרת, צביקה לי, ודג נהדר. איך אגב אתה יודע שיש פה גבינות של באשר בשוק. אין, אחי יהודה. אל תלך לבאשר בנוף. שלום לפריימרק של פרלמנט של כולם. היום בגלל שצביקה חוגג 50, נעשה השקה מיוחדת של הבית שלי ושל אחים שלי העבודים שנולדו בפולין ורק היום שמעתי עליהם. ובתמורה, אראל סקאט יעשה לי בארטר, רועי בר נתן ינחה ואורלי תפיק. דורון, איפה אנחנו פה עכשיו? מהשערים? מהשערים? יואו, אלוהים ישמור! אכלנו, שתינו, אנחנו עכשיו ניכנס לספא של מלון קרמים. סתם, עבדתי לכם, יאללה, הביתה, די. בקיצור, צביקה, יש לנו עוד יום מלא בהפתעות, אתה פשוט צריך לעשות מה שלאתי אומרת, להתארגן על עצמך ולבוא לפגוש אותנו במתחם ג'י. ג'י. שם מחכה. בבינה, לאה שנירר. וגם בר רפאלי המגרש. כולן מחכות. דורון, הרי למה לא שאלת את בר עדיין עם החתונה של קניה ווסט? אני גם מספיק, ביי. Bye!